יזמנו לכנס זה בשיתוף הפעולה עם נעמת, והוא תוצר קבוצת הנשים המנהיגות מאזור הגליל והגולן. הקבוצה בחרה היום לדון בנושא המגדר, החינוך והמנהל הציבורי, כי הן מאמינות כל שינוי שצריך לבוא לחברה צריך להתחיל מחינוך, ומכאן בא הכנס היום. הקורס הזה היה קורס שהיו בו 22 נשים, שכל אחד היא מנהיגה ממקום שלה. כל אחד הביא את עצמה לקורס. אני חושבת שיותר נתרמנו מהנשים, מהיכולות שלהם, מהעשייה שלהם, יותר מהתכנים אפילו של הקורס. אנחנו כנשים ערביות פלסטיניות אזרחיות מדינת ישראל היינו חלק מהמאבקים גם החברתיים, גם הפוליטיים, גם הדמוקרטיים, למען דמוקרטיה, למען זכויות אדם, זכויותינו כמיעוט. אנחנו היינו חלק מהמאבק הזה, אבל לצערי הרב הפעילות שלנו לא תורגמה לייצוגיות במוקדי קבלת ההחלטות כמו שצריך וכמגיע לנו מתוך הפעילות שלנו. היום יש יותר קול נשמע מתוך הנשים שגם כן פעילות, שאנחנו לא רוצות רק להיות החיילות שעושות את העבודה, מבצעות את העבודה, ובסופו של דבר קבלת החלטות היא לגברים. מגיע לנו, אנחנו משכילות מספיק, הוכחנו את עצמנו מספיק, מעורבות בבעיות של החברה שלנו, ואכן רוצות להיות מיוצגות. צריך קודם כל להרחיב את המודעות בקרב הנשים, מה זה פוליטיקה, מה זה בחירות, איך עושים בחירות, מה הכלים שצריכים לתת להם, כי לא כל אחת יכולה להגיד אני רוצה להתמודד, כי יש לנו שאיפות להתמודד לבחירות, אבל בהתחלה צריך קודם כל להבין מה זה פוליטיקה, מה זה בחירות, כל התהליכים והחוקים, ואחר כך לבוא ולהתעצם.